אני מתכבדת לפתוח את החלק השני, החלק הפומבי של כנס ההשקה של המכון לחקר יחסים בין יהודים נוצרים מוסלמים, כנס על מגוון הנושאים שבו שמגוון נושאים שכולם מאוחדים בתמה מרכזית אחת על דימויים הדדיים בין שלוש הקבוצות הדתיות. הנושאים האלה מרמזים על חלק מתחומי העניין של חוקרי המכון ועל הפעילות האינטנסיבית העומדת להתקיים בעתיד. אני כאן רוצה להודות לחברי המכון ולחוקריו, ובמיוחד לחברי הוועד המנהל של המכון, לחגי ארליך, למוסטפה קבהה, לרם בן שלום, לאיריס שגריר וגם לאורה לימור, על תמיכתם והרתמותם, כמובן בהתנדבות, לקידום ענייני המכון. ומילות תודה והערכה גם לחגית מסר ירון, נשיאת האוניברסיטה הפתוחה, על היוזמה להקים מכוני מחקר באוניברסיטה, ובעיקר על האמון שנתנה למחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות, ביכולתה לשאת ולהוביל את המכון. אני מזמינה את פרופסור מסר ירון לשאת דברי ברכה. להיות נשיאה של אוניברסיטה זה הזדמנות, אבל יש לי על השולחן רשימת תסכולים. של רשימה לא קצרה של דברים שרציתי שיקרו, שיזמתי, וזה הולך לאט, זה קשה, זה מערכת מסובכת. אז כמו שבת ציון ציינה, הקמת מכוני מחקר באוניברסיטה הייתה אחד מהיעדים, ולשמחתי הרבה היום אפשר לחגוג ולמחוק עוד שורה מרשימת התסכולים. זה מאורע משמח. אני חושבת שזה האתגר של הקמת מכוני מחקר באוניברסיטה הפתוחה הוא אתגר לא פשוט. יש לנו מעט חברי סגל אקדמי בכיר יחסית שמתפרסים על הרבה מאוד תחומים. אוניברסיטה מקיימת לימודים אוניברסליים בהמון תחומים, וכשזה בסך הכל מבוסס על תשתית של 90 חברי סגל אקדמי בכיר, אז מה שמחייב מיקוד מחקרי במכון מחקר, מסה קריטית, זה בעיה. ובאמת בפעולה נרחבת בתוך המערכת מצאנו אחרי תהליך שיטתי של חיפוש תחומים שבהם ניתן למצוא חפיפות בין תחומי העיסוק המחקרי שהם לאו דווקא זהים לתחומים הקלאסיים. ואחד הנושאים שבאמת המכון הזה עומד מולו, יהודים נוצרים מוסלמים דימויים הדדיים, או בכלל חקר היחסים בין יהודים נוצרים ומוסלמים, אכן מובל על ידי המחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות, אבל כמו שסוניה, סליחה, כמו שבת ציון ציינה, יש בו גם קבוצות מחקר ממחלקות אחרות, מפסיכולוגיה, מחינוך, מסוציולוגיה וכולי, והבינתחומיות הזאת היא מאפשרת עם מעט יחסית חברי סגל להקים מכון עם פעילות משמעותית. אז אנחנו שמענו על הפעילות, נשמע על הפעילות, אני באמת שמחה על זה, אני גם חושבת שהיום שבחרתם לקיים את האירוע הזה, זה יום חג, גם חג ההורים שלנו, החג היהודי, גם שלהי הקריסמס הנוצרי, יש חג מוסלמי בסביבה? קצת. אז המועד בהחלט מתאים, ואני רוצה להגיד עוד דבר, באוניברסיטאות הקשר בין מחקר להוראה בתואר ראשון הוא לא תמיד חד, אבל אנחנו מנסים את היישום הזה של יהודים נוצרים ומוסלמים לשלב גם בהוראה שלנו. קהילת היעד הטבעית של האוניברסיטה הפתוחה הייתה קהילת הלומדים בשפה העברית, שבאופן טבעי רובם יהודים. אנחנו בזמן האחרון שמים דגש מיוחד על הרחבת הלימודים, לפחות מעטפת הלימודים בשפה הערבית, בשביל לאפשר ליותר ערבים, ובוודאי שזה יכיל גם מוסלמים ונוצרים להשתלב בלימודים אצלנו. אנחנו מדברים על לימודים בחול, על גלובליזציה, ובעצם מובטח למי שעוסק במחקר במכון הזה, שאנחנו נאפשר לו גם תנאי מעבדה לבחון חלק מהדברים האלה על הסטודנטים שלנו. אז שיהיה בהצלחה ותודה רבה לכל העושים במלאכה. תודה רבה לחגית, ובאמת שוב על התמיכה. אנחנו זקוקים במכון המחקר הזה ובשני מכונים אחרים, אנחנו באמת זקוקים לתמיכה של האוניברסיטה בכלל בעצם קיומנו והרעיון להקמתנו, וגם לתחזק אותנו במשך הזמן, ואנחנו בינתיים אנחנו רואים שיש הבנה והיענות ותמיכה רבה.
אז שוב תודה. אנחנו ניגש להרצאה הראשונה של מושב אחרי הצהריים, וייסה את ההרצאה פרופסור נועם סטילמן מיוניברסיטי אוף אוקלהומה, וזאת הרצאת אורח שיש לנו שני אורחים שבאו מחול במיוחד לכנס הזה, נועם סטילמן וגם פרופסור דוד אנגל מ-NYU. ופרופסור סטילמן הוא אחד החוקרים, אני חושבת שהיום הקיימים, שקיים איתנו, החוקר החשוב ביותר שעוסק בעולם האסלאם בהקשר היהודי, ביחסים, לא רק ביחסים בין יהודים והסביבה שלהם, אלא בכלל בחיים של היהודים בסביבתם. פרופסור סטילמן התחיל את הקריירה שלו, אפשר לומר, בימי הביניים, ולאט לאט הוא גדל יחד עם הזמן, הזמן לקח אותו גם אל התקופות היותר מאוחרות, כמעט אל ימינו אלה, ובכל מקום, בכל פרק זמן, יש לו את טביעת האצבעות והיד שלו באופן משמעותי ביותר, כך שבאמת אנחנו לא יכולים לדבר על התחום בלי ללמוד הרבה מעבודתו של פרופסור סטילמן. ואחד השיאים, אני לא רוצה להגיד השיא, אלא אחד השיאים של העבודה המחקרית של פרופסור סטילמן היא האנציקלופדיה of Jews in the Islamic World, אנציקלופדיה ממש מונומנטלית, שעכשיו נקרא לך נועם, הוא העורך הראשי שלה, מבצע ענק שזכה לשבחים רבים מאוד, יצא לראשונה בתפוץ ב-2010, וגם יש לו כיאות לזמננו, זה גם פורמט דיגיטלי אונליין בהוצאת בריל, וגם יש לנו ספר כתוב שאני רק שמעתי מקודם עומד להתחדש ולצאת בהוצאה חדשה בעוד 5 שנים, כמעט כמו ספרי הקורסים שלנו באוניברסיטה הפתוחה. ובכל אופן, המפעל הזה, האנציקלופדיה הזאת, גם זכתה בשנה שעברה ב3 פרסים בינלאומיים מאוד מאוד חשובים, ובאמת הכל תודות לעבודה המאוד מיוחדת והעצובה והטובה של פרופסור סטילמן. אז בבקשה, אנחנו נשמע עכשיו הרצאה שהנושא שלה יהודים ונוצרים בעיני מוסלמים, דימויים קבועים ומשתנים. תודה רבה בציון, תודה למארגנים. חשבתי כששמעתי את דברי ההקדמה שלך שהשם יסלח לך על ההגזמות האלה, והוא יסלח אותי שנהניתי מזה כל כך. כאשר אנו דנים בנושא דימויי יהודים ונוצרים בעיני מוסלמים, עלינו לזכור שהרעיונות והתפיסות הפסיכולוגיות כלפי אנשי הדתות האלה, הרי הם תוצאות של גורמים שונים, והם א', הדוקטרינות והאמונות של דת האסלאם, שהתפתחו במשך 1400 שנה, וב', המצב החברתי, הכלכלי, הפוליטי, בארצות האסלאם בתקופות שונות בהיסטוריה. וכמובן, ההבנה והפרשנות של הדוקטרינות והאמונות בכתבי קודש ובספרות ההלכתית והתוצאות שלהן בפועל בחיים האקטואליים, הרי הן מושפעות לא במעט מהגורמים המצביים של הזמן ושל המקום. ובכן, יש, כפי שציינתי בחלק השני של הכותרת של ההרצאה הזאת, יש דימויים קבועים של האחר, דהיינו אנשי הקהילות המונותאיסטיות האלה, ושהם דימויים משורשים ביסודי הדת המוסלמית עצמה, וישנם דימויים משתנים שמקורם מצבי או חיצוני. אחד הבסיסים
לדימוייהם של יהודים ונוצרים בהשקפה העולמית האסלאמית הוא הקוראן והחדיף. כמו שבתנ"ך ובספרות חז"ל אפשר למצוא רעיונות יסוד בנוגע לגויים, ובברית החדשה ובספרות אבות הכנסייה, הפטרולוגיה, אפשר למצוא דימויי יסוד כלפי יהודים. אך אפילו כאן, בקוראן ובחדית, אין תמונה אחת וחד משמעית. הפסוקים בקוראן שאינו רק ספר קדוש, אלא שהוא נחשב כדבר האלוהים המילולי, קאול אללה, הם משקפים החוויות של מוחמד בזמנים שונים בקריירה הנביאית שלו, וכן דימויי היהודים ונוצרים הם שונים. בפסוקים שנגלו עודו במכה, בערך בין השנים 610 עד 622, היהודים ונוצרים הם אהל הדיקר, אנשי זכר, וגם אהל הכתב, אנשי הספר, כלומר ספר קדוש. והתפיסה היא שהם כולם מוסלמים, יהודים ונוצרים, משותפים בקהילת אמונה רחבה, מבוססת על גילוי כתבי קודש לכל עם בלשונו, מטעם האלוהים, יחידו של העולם. היהודים והנוצרים הם בעלי מעלות רוחניות ומוסריות טובות, והקול האלוהי מצווה את הנביא ואת אנשי עדתו לשאול אותם שאלות. בפסוקים מהתקופה הזו, נוצרים אינם נזכרים בשמם הנסרה, והיהודים נזכרים רק בשם בנו ישראל. ברוב המקרים זה בקונטקסט היסטורי שהם ממש בני ישראל של המקרא, אבל זה גם בקונטקסט עכשווי שהם יהודים של זמנו של מוחמד, כגון בסורת השוערה 26 פסוק 197, אוולא להם יקון להם אייתן אן יעלמוהו עולמאו בני ישראל, אין להם עוד כי חכמי בני ישראל יודעים אותו. בפסוקים מתקופת 10 השנים שגר הנביא במדינה, נזכרים הנוצרים כנסרה ויודעים במונחים יהוד, הוד, ובצירוף המילים אלדינה הדו, אלה שהם יהודים, בנוסף לבנו ישראל. וגם שהשם בנו ישראל מופיע בכל הקוראן בקונטקסטים חיוביים ושליליים, השמות יהוד וכדומה תמיד שליליים. היהודים מיוחסים למריבה ואיבה, כנראה כתוצאה של ההתנגשות בין מוחמד ויהודי מדינה. בהתחלה הדימוי של הנוצרים חיובי יותר, למשל בסורת אל-מאידה 582, באותו הפסוק שיהודים מתוארים כ-אשד אנ-נאס עדאוותן לל-לדינה אמנו, האנשים התקיפים ביותר באיבה נגד אלה שמאמינים, דהיינו המוסלמים, והנוצרים הם אקרבוהם מוודתן ללדינה אמנו, הקרובים בחיבה לאלה שמאמינים. אבל עם חלוף הזמן, גם דמות הנוצרים נהפכה ליותר שלילית. נוצרים ויהודים טוענים, ושוב זה מסורת אל-מאידה 5:18, פסוק 18, נחנו אבנא אללהי ואחבאוהו, אנחנו בני האלוהים ואהוביו. גם יהודים, גם נוצרים, שיבשו וסילפו דברי כתבי הקודש שלהם, ואמרו כל מיני חילולי השם, שהם בעצם דברי כפירה. הציור השלילי של היהודים הורחב והוגבר בספרות הגיאוגרפית הקדומה על חייו של מוחמד וחבריו, כלומר הסירה, כתב אל-מגאזי וטבקת הסחאבה, וגם בספרי פרשנות הקוראן, ספרות התפסיר. בטקסטים האלה הסכסוך בין יהודי מדינה והנביא מגיע למידות אפיות, והיהודים הם קריקטורות של רשעים ובוגדים.
אבל בניגוד לדמותם של יהודים בספרות נוצרית של ימי הביניים, הם בכלל לא יעילים ואין להם תכונות סטניות. החרפה שלהם היא ההפך הגמור לגבורתם של המוסלמים, וזה בהתאם לתיאור הקוראני, ודוריבת עליהם הדלתו ולמסקנה, הוטבע עליהם שפלות ועוני, מסורת אל-בקרה, פסוק 61. בחדית' הספרות המסורתית של דברי מוחמד ומעשיו, מוזכרים יהודים ונוצרים לעיתים קרובות במסורת, במסורות המדגישות את ההבדלים בין מוסלמים ולא מוסלמים, למשל בנוגע למנהגים מיניים, בענייני טהרה וטומאה, וכל מיני מנהגים נימוסים והנהגת חיים. זה ראוי לשימת לב שבחדית'ים מעטים, יחסית, שבהם היהודים נזכרים באופן חיובי או ניטרלי, השם בנו ישראל עלול יותר להופיע. ומפני הטעם היותר שלילי של המילה יהוד, בניגוד לבנו ישראל, הייתה נטייה בערבית מנומסת משך הדורות להשתמש בבנו ישראל או בנסבה ישראלי ביחיד, כשמדברים על יהודים. ואפשר לראות בזה הקבלה סימנטית לצרפתית של המאה ה-19 ומחצית הראשונה של המאה ה-20 בשימוש ישראלית כמילה יותר מנומסת מז'ויף. ואני יכול להוסיף גם כן, אפילו בארצות הברית, הרבה פעמים הייתי פרופסור 23 שנה באוניברסיטה כפרית באפסטייט ניו יורק ועכשיו באוקלהומה, ואנשים שכשיודעים שאני יהודי מתחילים you're Jewish, שזה נשמע באנגלית יותר טוב מיהודי. מאוד מעניין. כמובן ההבחנה המנומסת הזאת כמעט ונעלמה מאז קום מדינת ישראל מסיבות פוליטיות ברורות. אני אומר כמעט אך לא לגמרי, כפי שראיתי בחוויה האישית בשנת 1972, עברתי בעיירה הפרובינציאלית צפרו במרוקו המרכזית, כדי לחקור את הלהג היהודי הערבי המיוחד של העירייה זו, של עירייה זו, שפעם 40% של האוכלוסייה היו יהודים. גרנו אצל משפחת דוד אשתי ידידה זכרונה לברכה ברובע העממי דרבלמיטר. כולם ברובע כמובן ידעו שאנחנו שם ושבאנו מארצות הברית. יום אחד נכנסתי למכולת לכמה קניות, ובעל המכולת, איש ערבי מסורתי, פטפט איתי ופתאום אמר לי, נסין ישראלי, יק? אתה ישראלי, הלו? פחדתי נורא, כי בימים האלה אנחנו, כמו כל היהודים שם במרוקו, אף פעם, אפילו בינינו ובין עצמנו, לא השתמשנו במילה ישראלי או ישראלים בערבית יהודית, ורק בחברת יהודים אמרנו לארץ הארץ, ובצרפתית אמרנו לבא, שמה. אלה היו הקודים בזמנו. ועניתי בבהלה ברורה, לא, אחי, אני אמריקי מאולי את המתחדה, לא, אחי, אני אמריקאי מארצות הברית. והאיש נחמד מאוד ראה את הפחד שלי ואמר בטון מגיע, יהיה אמריקי, ישראלי, ג'נסי אמריקניה, ודין ישראלי. כן, אמריקאי-ישראלי, נתינות אמריקאית ודת ישראלית, דהיינו דת יהודית בלשון של נימוס. אף על פי שהתדמיות של יהודים היו יחסית שליליות יותר מאלה של נוצרים, היו כמה גורמים חשובים שהחלישו
את עוצמתן של תדמיות אלה. הראשון שבהם, שמוחמד החליט בשלב מסוים בקריירה הנבואית שלו, שהיהודים והנוצרים אמנם השחיתו את כתבי הקודש שלהם, הוא מעולם לא הטיל ספק באמיתות הבסיסית של שתי הדתות שלהם. ההכרה הראשונה שלה זכו אהל אל-כיתאב מעולם לא נתפתלה, והיהדות והנוצרות נשארו דתות לגיטימיות. יש להילחם בהם רק עד שיצייתו לצו המוסלמי וישלמו מס הקנייה, הג'יזיה, על פי מצוותו המפורשת של הקוראן בסורת התאובה, זאת אומרת פסוק 29, חתא יעטו אל-ג'יזיה ען ידין והם סגירון, עד שיתנו מס הקנייה מן היד והם מושפלים. כל עוד נהגו היהודים והנוצרים בהתאם למעמד החברתי והמשפטי המיועד להם, לא זו בלבד שניתן להם יחס סובלני, אלא שהם אף היו זכאים להגנת הקהילה המוסלמית, האומה, כבני חסות, אהל הדימה. העובדה שהיהודים היו שותפים למעמדם של הנוצרים ושל מאמיני דת זרתוסטרה שהיו מרובי מרובים מהם, וכן בולטים יותר, נתנה מוצא מסוים לתוצאות הפוטנציאליות של התדמיות השליליות יותר של יהודים בתוך מסגרת רחבה יותר של רגשות והתנגדות לבני החסות בכלל. יתר על כן, היהודים בימי הביניים לא נשאו את מסע החשד של המוסלמים כלפי קהילות נוצריות מסוימות, חשד שהוגבר מאז מסעות הסלב, שהם חברים של האויב האירופאי הנוצרי וכן גייס חמישי בפוטנציה. כמובן, בעת החדישה, עם הופעת הציונות וקום מדינת ישראל, תפיסה זו השתנתה והתהפכה לגמרי. בעיני ההמונים המוסלמים בימי הביניים, הדימוי של היהודים היה פחות נכבד מזה של הנוצרים. אל-ג'אחד, מחבר מסות המפורסם שחי בבסרה ובאגדד במאה התשיעית, כותב בפולמוס שלו דווקא נגד הנוצרים, כתב הרד על הנסרה, ספר התשובה לנוצרים, שהמוני המוסלמים ראו את הנוצרים, ואני מצטט, כיותר מהימנים מהיהודים, חביבים יותר, פחות בוגדים, פחות בלתי מאמינים, ולפיכך צפוי להם עונש קל יותר ביום הדין. סוף ציטטה. והוא ממשיך עם ניתוח היסטורי וסוציולוגי לתפיסה הפופולרית הזאת, ומסביר שזו בגלל ההתנגשות בין הנביא ובין יהודי מדינה, וגם בגלל מעמדם החברתי הכלכלי הגבוה יותר של נוצרים, שדווקא בתדמית של ימי הביניים, הסטריאוטיפ של הנוצרי הוא הבנקאי, לא היהודי כמו באירופה של ימי הביניים ואפילו אחר מכן. ולמרות שהערכת מצב חברתי כלכלי זו נעשתה זמן קצר בלבד לפני עליית הבורגנות היהודית במזרח התיכון, וזמן רב לפני הידרותם של הנוצרים בסופם של ימי הביניים, היא הייתה נכונה גם זמן רב לאחר ראשיתה של התקופה המודרנית בהרבה מקומות ברחבי העולם המוסלמי. הדימוי של הנוצרי כבעל הון והיהודי כאדם פשוט יותר מן המאמר החברתי נמוך
משתקף בפתגם ערבי שגם שיש לנו מן המאה ה-11 או מטקסט מן המאה ה-11 האומר אינה ללמוסלם פרג'הו ולנסרני מעלהו וללמג'וסי צ'הו וליהודי פטנהו. המוסלם אוהב את המין שלו, הנוצרי את כספו, הזרטוסטרי את המעמד החברתי שלו. הרבה זרטוסטרים היו בבורוקרטיה המוסלמית בימי הביניים, והיהודי את הבטן שלו. כוחן המזיק של הדעות הקדומות נגד יהודים ונוצרים בא לידי ביטוי רק בנסיבות מסוימות, בעיקר כאשר הם הרגו מהמעמד שנקבע להם בהיררכיה החברתית והפוליטית. בתקופות אלה אושרו כל ההשדות החמורים והתדמיות השליליות ביותר שהיו קיימים ביחס ליהודים ונוצרים. עליי לציין שבמשך כל ימי הביניים וגם אחר מכן, לא מוסלמים שירתו בבירוקרטיה הממשלתית בעולם המוסלמי, וכנראה זה לא התקבל כיוצא דופן רוב הזמן. רק כשעלו נוצרים ויהודים, ובמיוחד יהודים, למשרות בכירות מדי, או כשהם התבלטו יתר על המידה בשירות ממשלתי או בחצר השליט, היו תגובות של מחאה, זעם ואפילו לפעמים אלימות. סתירות וספרות תעלומה נגד האנשים האלה ונגד עדתם הופיעו מדי פעם לפעם, ובספרות זו אנו רואים את כל הסטריאוטיפים שהודבקו להם וגם את תארי הגנאי, דהיינו שהנוצרים הם חזירים והיהודים הם קופים. לפעמים הדימויים יותר מקוריים, למשל בקסידה בשיר של אבו יצחק אל-בירי נגד יוסף נגיד, הנגיד אבן נגרילה, שהיה הווזיר של הממלכה הזירית בגרנדה בין 1056 ו-1066, המשורר מתאר את היהודים כעדת נברנים שאוכלים את תבואת הממלכה. והם יחדימון, והם יחדימון. והם מחרסמים, והם לועסים. ואת הנגיד עצמו, הוא מתאר אותו בין היתר ככבשמין, כבש שמן, שראוי לשחיטה. וכפי שידוע, יוסף הנגיד כן נרצח, וקהילת יהודי גרנדה נהרסה בהתקוממות עממית בשנת 1066. אך אני ממהר להוסיף כי מקרים כאלה היו יוצאים מן הכלל בעולם המוסלמי במשך ימי הביניים. בניגוד לעולם הנוצרי של ימי הביניים, תיאולוגים מוסלמים, הן סונים, הן שיעים, מקדישים רק חלק קטן מאוד מכתביהם לפולמוסים נגד דתות אחרות. וחוץ מהפולמוסים של התיאולוג האנדלוסי אבן חזם המפורסם, ויש לו גם פולמוסים נגד מוסלמים אחרים, אין מה להשוות עם השנאה המחרפת של הספרות אדברסוס יודאיוס או קונטרה יודאיוס אצל הנוצרים באירופה של תקופת הפטרולוגיה ובימי הביניים. בימי הביניים המאוחרים, כלומר המאות 13 עד 16, בארצות ערב אפשר לראות צמיחה ניכרת בספרות תעמולתית נגד אהל דימה, שיש בה כל מיני דימויים שליליים. ועלינו לזכור שזו הייתה תקופה של לחצים חברתיים, כלכליים ופוליטיים, ואפילו של ירידה דמוגרפית ניכרת, וסבל כללי לכל האוכלוסייה,
המוסלמית והלא מוסלמית ביחד. בחיבורים פולמוסיים כגון קשף אסרר על אסרר, גילוי הסודות מעת אל-ג'אוברי, או כיתב הרד על אל-אהל-דימה, התשובה לבני החסות מאז אל-וסיטי, ניתן למצוא סיפורי זוועות רבים על רשעותם של יהודים ונוצרים. באחת המעשיות מספר אל-וסיטי כי הרמב״ם בכבודו ועצמו מודה שדם הגויים מותר ליהודים, ואצל אל-ג'אוברי יש סיפורי זוועה על פציינטים מוסלמים תחת טיפול של רופאים נוצרים ויהודים. גישות אלה חוזרות ונשנות בחוברות הדרכה הלכתית מאותה תקופה, כגון מדחל השרע השריף, מבוא להלכה האצילה מאת אבן אל-חאג', והמוטיב היהודי או נוצרי כרופא רשע נעשה די נפוץ בספרות הערבית המאוחרת יותר. אבל לעומת זאת, באימפריה העות'מאנית יהודים ונוצרים עדיין היו בין הרופאים הנכבדים ביותר בחצר הסולטן. יהודים ונוצרים מופיעים בפולקלור ובספרות עממית בעולם המוסלמי, אבל אין להם מקום מרכזי כפי שיש ליהודים בדמיון הפופולרי בעולם הנוצרי. באגדות של אלף לילה ולילה, פה ושם אנו מוצאים אינדיבידואלים יהודים ונוצרים, טובים, רעים, ניטרלים או מצחיקים, בתוך פסיפס הדרמטיס פרסונאי האתני, שהם מופיעים כדי לתת לסיפור צבע וטיבול, כמו למשל בסדרת הסיפורים של הגיבן, האחדב. גם באלף לילה ולילה יש סיפורים מן הז'אנרה ישראליית, שהפרוטגניסטים הם ישראליון, בנו ישראל, ובדרך כלל הם טיפוסים חיוביים. במגרב יהודים מופיעים בפולקלור, לפי הערכה האימפרסיוניסטית שלי, יותר מאשר במזרח תיכון. אולי זה מפני שהם היו יותר מרובים, גם בערים, גם בכפרים, ומפני שלא נשארו נוצרים מקומיים בצפון אפריקה מאז שלטון האל-מואחדון במאות ה-12 וה-13, בערך 1147 עד 1267. באגדות ובפתגמים מגרבים, תדמית היהודי היא לעתים קרובות קרמאי וארמומי, סטריאוטיפ ששורשיו חוזר לספרות הגיאוגרפית הקדומה. כדוגמה, פתגם מרוקאי די ידוע אומר, ליהודי ידרש למסלים יקון פרחן פדק אליום. יהודי כשהוא מרמם מוסלמי יהיה שמח באותו יום. אגב, זה מעניין איך ההיסטוריון ופילוסוף ההיסטוריה הערבי הגדול, אבן חלדון, מסביר את הדימוי הזה של יהודים במוקדמה שלו, ההקדמה ללימוד ההיסטוריה. הוא מקבל את התדמית כעובדה במציאות, אבל הוא טוען כי אין לראות בארמומיות ובחוסר הכנות של יהודים תכונות תבואות בהם מהלידה, אלא תכונות נרכשות המותנות על ידי דורות של שעבוד תחת שלטון עריץ. בניגוד לניתוח הסוציולוגי של אבן חלדון,
יש פתגמים שכיחים בכל צפון אפריקה בנוסחאות שונות, שהאי נאמנות של יהודים היא כן תכונה טבעית, גם נצחית, אפילו אצל יהודים שהתאסלמו ואצל צאצאיהם. למשל, אחד במרוקו, להציק בלהודי איד אסלם, עלו יבקה 40 עם. אל תיתן אמון ביהודי שהתאסלם גם לאחר 40 שנה. או אלג'יראי, ליהודי ליהודי ולאו על 40 ערק. היהודי הוא יהודי אפילו אחרי 40 דור. כמובן, שני הפתגמים האלה יש להם תמונת ראי בפתגם העברי הרווח בפי יהודי המגרב, לא אמונה בגוי אפילו בקבר 40 שנה. או כמו שאומרים את זה במרוקו, לא אמונה בגוי אפילו 40 שנה בעבר. תדמית היהודי הרמאי הייתה נפוצה למדי בעיקר במרכזי מסחר עירוניים בצפון אפריקה. ואולי זה משום שבמקומות אלה נראו היהודים כמתחרים אפשריים בעיני הבורגנות המוסלמית. בוודאי במציאות החיים הכלכליים היומיומיים לא היו כל סוחרים צדיקים גמורים, וכן בכתבי חכמים, ספרות מוסר ובמספר סיפורי עם יהודיים, הם מספרים על יהודים שרימו מוסלמים ונענשו בחומרה. וזה ברור שמטרת סיפורים אלה הייתה התראה רצינית לטובת הקהילה היהודית כולה. לשם פרספקטיבה נכונה, הייתי רוצה לציין כאן שתדמיות של יהודים מעין אלה תופסות בסופו של דבר מקום שולי ביותר בספרות המוסלמית הכתובה ובספרות שבעל פה בצפון אפריקה. והרושם שלי הוא שזה פחות או יותר נכון לגבי מזרח תיכון גם כן. ואין אנחנו מוצאים את אותה האובססיה בנושא היהודי במרכאות כפולות המאפיינת את הדמיון האירופאי בהרבה מקומות מאז ימי הביניים. בעת החדישה חדרו דימויים חדשים לגמרי לחלק הערבי של העולם המוסלמי, בעיקר בנוגע ליהודים. בהתחלה הדימויים האלה מצאו קהל רק אצל, לא אצל הרוב המוסלמי, אלא אצל הנוצרים דוברי הערבית בסוריה הגדולה, סוריה אל-קוברה, כמו לא מוסלמים אחרים באימפריה העות'מאנית. לנוצרים הסורים היו יחסים מסחריים ובמידה מסוימת יחסים תרבותיים עם אירופאים שנכנסו יותר ויותר לאזור בעקבות האימתיאזת, הקפיטולציות. הנוצרים המקומיים רכשו רעיונות ותדמיות אנטי-יהודיים, הן מסוג הפנטזיות של אירופה הנוצרית ימי הביניימית, הן מהדימויים האנטישמיים המודרניים, מסוחרים צרפתיים וממיסיונרים קתולים. למשל, עלילת הדם שאין לו זכר בדמיון המוסלמי המסורתי מופיע לפעם הראשונה אצל נוצרי חלב במאה ה-17. והפנטזיה האירופאית הקלאסית הזאת קיבלה פרסומת רחבה אחרי פרשת דמשק ב-1840, הודות לקונסול הצרפתי האנטישמי יוליס דה רטימונטון, שהאשים את הקהילה היהודית כולה ברצח נזיר איטלקי שנעלם וביקש התערבות המושל המוסלמי. כתבות על כביכול מקרים של עלילת דם הופיעו בעיתונות הערבית, שדרך אגב הייתה אז ב-
בידי בעלים ואורחים נוצרים לרוב. בסוריה, לבנון ומצרים מאחרי פרשת דמשק, מדי פעם לפעם ועד תחילת המאה ה-20. אך עבור הרוב המוסלמי, דימוי היהודי השוחט נוצרי ומשתמש בדמו במצה, היה מוזר מדי לקבל כל אמון. כן, כל הספרות האנטישמית מן הסוג המודרנית, שהופיעה בבירות ובקהיר בסוף המאה ה-19, שהייתה ברובה מתורגמת מצרפתית. צרפת היה לא גרמניה ולא מזרח, המרכז של אנטישמיות אינטלקטואלית במאה ה-19, זה היה בצרפת. אז היה או מתורגמת מצרפתית או בהשראה צרפתית. ספרות זו מצאה קהל קוראים בעיקר אצל נוצרים משכילים. בין הספרות הזאת אני רק אזכיר את ספרו של נג'יב אל-חאג' פי זוויה חבאיה או קשף אסרר על יהוד, דברים סודיים בפינות או גילוי סודות היהודים, שיצא לאור בבירות ב-1893 והיה מבוסס על ספרו האנטישמי של ז'ורז' קוניון, ז'ויף אופורטוניסט, שהאשים את היהודים לכל השחיתות ההורסת את צרפת ואת העולם כולו. אני צריך לציין שהרפורמיסט המוסלמי הגדול רשיד רידה, בכתב העת שלו על מנאר, שהוא יסד יחד עם מוחמד עבדו, גינה את האנטישמיות הצרפתית ואת העיתונאים במצרים ובעולם הערבי שעקבו בקו הזה. אבל רידה, שנפטר ב-1935, היה בסופו של דבר קול קורא במדבר, ולמרבה הצער, הדימויים החדשים שהובאו מאירופה השתרשו בהתחלה בתוך רובד מסוים של אינטלקטואלים נוצרים דוברי הערבית, אומצו על ידי תנועות לאומניות ערביות ופן אסלאמיות בעקבות פרשת הדרכים ההולכת ומתחרפת בין יהודים ופלסטינאים בארץ ישראל. בימינו אנו מוצאים תערובת דימויים מסורתיים וחדשים לא רק במזרח תיכון ולא רק בעולם הערבי, אלא ברחבי העולם המוסלמי, כולל צפון אפריקה, טורקיה, פרס, פקיסטן ואסיה הדרומית. גיוון הדימויים של יהודים יותר עשיר וחולל תדמיות מסורתיות קבועות ביחד עם תדמיות חדשות שאין להם תקדים בתרבות ובמחשבה המוסלמית. יש אגב דימוי חדש של נוצרים, לא מקומיים, אבל לא מקומיים, אלא של העולם המערבי בלקסיקון של תנועות אסלאמיות קיצוניות כמו אל-קאעידה, וזה הדימוי של צלבנים, סליביון, שאף על פי שהרמז הוא היסטורי, המילה היא המצאה של המאה ה-19 למושג ספציפי שלא קיים במחשבה ההיסטורית הערבית המוסלמית. שילוב הדימויים המסורתיים שהם האלמנטים הקבועים יחד עם הדימויים החדשים הוא שונה ממדינה למדינה ומקבוצות לקבוצות בתוך העולם המוסלמי, אבל זה נושא בפני עצמו להרצאה לא פחות ארוכה, אני פוחד מההרצאה הזו. תודה. תודה רבה לנועם סטילמן שפרס לנו מבט פנורמי על דימויים משתנים
של יהודים נוצרים מוסלמים, של יהודים ונוצרים בעיניהם של מוסלמים בתקופות שונות בהקשרים שונים, כאשר הקורפוס של הדימויים ושל השימוש בדימויים הוא מדי תקופה מסוימת יותר לכיוון של היהודים, ובתקופה אחרת הנוצרים הם המושא היותר מרתק עבור המוסלמים לגיבוש דימויים כאלו ואחרים כלפיהם. ואנחנו רק יכולים להסתכל ולומר שבאמת זה תופעה שמשתנה. אנחנו לא יכולים לדבר על דימוי כמצב קבוע, אלא הוא משתנה והולך בהתאם למצב, להקשר, לזמן וכו'.